בשביל מה פתחת את העסק? בסופו של דבר אנחנו פתחנו את העסק במטרה אחת מאוד ברורה, כי אנחנו רוצים יותר. הרי לא סתם באנו ולקחנו את החיים שלנו צעד קדימה ועשינו את המסלול הלא רגיל, נקרא לזה, במטרה אחת ברורה, כי אנחנו רוצים יותר. ברור שכל אחד מקשים את הייעוד שלו ועושה את העבודה שלו ופותר בעיות לאנשים, שזה מבורך. אבל מעבר לזה, יש פה את העניין הכלכלי. אתה רוצה להרוויח יותר כסף, אתה לא רוצה להיות תלוי בשום מעסיק ובשום עשירי לחודש. ולכן, אם כבר פתחנו את העסק, והעסק מרוויח, ואתה גם כבר יודע לייצר כסף בתוך העסק שלך, מי מלמד אותך לעשות את ההפרדה בין העסק לאישי? מי מלמד אותך לעשות את ההפרדה בין החשבון העסקי שלך לחשבון האישי שלך? אף אחד לא לימד אותך לעשות את זה. כמה כסף אני אמור למשוך לכיס? כמה כסף אני אמור למשוך לטובת העסק חזרה? איזה כסף הולך לשיווק? איזה הוצאות הם תמיד יישארו קבועות? אתם חייבים להתייעץ עם בן אדם שמבין בתחום הזה, ולכן, בשביל לקבל את כל השיטות האלה, את כל הדברים הפרקטיים האלו, אתם חייבים איזשהו תכנון פיננסי נכון. אתם חייבים תוכנית כלכלית נכונה. אני מזמין אתכם אליי למשרד, לכוס קפה, להבחן את המצב הכלכלי, ומשם אנחנו נחזק את הצלע השלישית בעסק שלנו, שהיא הצלע הפיננסית והחשובה ביותר.